בואו איתי לקנות מיטה לילד שלי. זה סגנון שאני מתה עליו. זה מהמם זה. למטה את יכולה לשכב, להקריא להם סיפור, ואז הם עולים לך למעלה, ויש פה מספיק מקום, את יכולה לישון אצלם, יכולים לישון כמה. וגם הסולם הזה כזה נוח. לטפס עליו, כי הוא כאילו באלכסון כזה. הכל מרגיש כזה חזק ויציב ואיכותי. אפשר לתפוס איזה תנומה? אופסי. סליחה. איזה מושלם זה עם החלון. הם יכולים לשחק פה. והצבע של האצבע הלבן מהמם. יואו, אני רואה שהם כבר רוצים לבוא בעצמם למיטה, אבל אני לא צריכה להילחם בהם יותר. בא לי משהו מעץ מלא, בא לי לבן, בא לי עץ, בא לי ורוד, בא לי ירוק. ממש אהבתי גם את כל הקטע הזה של כאילו גג. הילד שלי ממש אוהב לעשות אוהל בלילה, אני כל פעם צריכה כאילו למצוא פינה איפה לתקוע את השמיכה של האוהל, אז עכשיו כאילו אני כבר רואה את זה, איך אני יכולה לשים לו כאילו את השמיכה על הגג, זה יהיה לי יותר בקלות. מהמם. זה יכול להיות לאיזה בת מתבגרת, שהיא כאילו מעל כל זה. מתה על הצבעים האלה. אין, אני כבר רואה את הכל מתלבש לי בתוך החדר. כפרי כזה. זה מה זה מכניס חמימות. הגג הזה, אין, אני מכורה לגג הזה. ממש כאילו בצורה כזה של בית, הם יעופו על זה, יעופו. זה כאילו הכי שיק, נכון? סטייל רטרו כזה. זה מגניב, וזה בא מעוד צבעים נראה לי. אני אוהבת שיש כאן את זה, ואז את יכולה ממש לראות את הצבע. אם בא לך עץ, אם בא לך כתום, אם בא לך בלח. אני אוהבת שיש כאן את הפסים האלה, וזה נראה כזה טבעי, ונותן איזה טקסטורה לחדר, אבל לא יותר מדי. זה ורוד. אין, זה פגז. כל החופשים שבאים חברים, אחד ישן פה, אחד ישן פה. באים בני דודים, לא צריך לגרור מזרונים. אהבתי ממש. הופ, בא לי הכל, מה עושים?